זוהר הקדוש, דף היומי, שור למתחילים. אגב, מה שאנחנו אומר מתחילים, זה מתחילים להיכנס לדרך השם. זאת אומרת, אחרי שהם גמרו את כל התורה בערך, עכשיו מתחילים ללמוד כמו שצריך. זה נקרא מתחילים. לא מתחילים, הכוונה היא שהם לא יודעים כלום. להפך. אמרו לי, אל תקרא לזה מתחילים. אנשים יחשבו שזה לאנשים לא חשובים. להפך, מי שמתחיל בדרך השם זה דבר חשוב מאוד. אנחנו נמצאים באות י' ד', לא סיימנו אותה לגמרי, ונסיים אותה היום ונלמד את אות י' ד' ואות את ו' היום, ובזה נסיים את המאמר מי ברא אל ידי אליהו, וניתן קצת מבט כללי על מה שרבי שמעון בר יוחאי הוסיף על דברי רבי אלעזר. ראשית נקרא שוב את אות י' ד' למעלה ונסביר את זה קצת. אומר באות י' ד' בסולם, וחקק בתוך הנר הקדוש. מי זה הנר הקדוש הסתום? בראש דערי חנפין. שם הוא חקק, עשה חקיקה שהיא המלכות שנכללה בבינה. למדנו שמלכות עלתה לבינה. מה זה מלכות? פרטיות, רצון, מה שחותך את המדרגה, מה שיוצר את הפרטיות שלנו, שזה יוצר כמו הפסק. ולקח את ההפסק הזה ושם אותה בעיניים, בנקווה עיניים. עיניים נקרא חוכמה, שכמו עיניים נקראים עיני העדה, חכמי העדה. אז לקח את המלכות הזאת ושם אותה במחשבה. זאת אומרת שעכשיו שורת המחשבה היא חדשה. ועשה שם חקיקה של ציור סתום אחד, קודש קודשים, שהוא בניין עמוק היוצא מתוך המחשבה, שהוא סוד גם. זאת אומרת, עשה שם איזשהו תיקון מיוחד, כמו שלימד אותנו גם רבי אלעזר, שאפשר לקבל אור גדול מאוד כאשר מעלים את האותיות אלה של שם אלוקים ומקבלים בתוך המחשבה העליונה מעין שלמות כזאת של מחשבה. זה כמו האהבה שנמצאת בעירה, מעין אמונה שלמה בהשם יתברך. ואז בא רבי אלעזר וגילה לנו שאותיות אלה שם העולם, הם מציאות העולם, הם מציאות של העלם. הוא אומר, כשהם באו אותיות אלה ואני מעלה אותם לאמונה שלמה, אני לוקח את כל גילוי העולם הזה, את כל גילוי העלם, כל החסרונות שלי, הכל מתקן בזה שאני מאמין בהשם. לא משנה מה יקרה לי, אני מאמין בהשם, אני אהיה שלם. ואני אוהב את השם, ואני אוהב את כל העולם אם אני אוהב את השם. אומר לו רבי שמעון בר יוחאי, אתה צודק רק באופן חלקי. אומר, למה? כי אם אתה עכשיו תצא למחשבה פרטית, למחשבה של העולם הזה, מה יקרה? אומר לו, מה יקרה? יהיה חטא העגל. כולם יצעקו אלה אלוקיך ישראל. אומר, אבל הגר הזה שהגעת אליו הוא רק נקרא מי? שהוא התחלה אל הבניין, והוא עומד ואינו עומד. אומר, אתה צודק שאם אני אעלה את אלה למי, והכל יהיה אמונה, ואני אתעסק רק באמונה, אז אני לכאורה יהיה שלם, אבל אומר, השלמות הזאת לא עומדת. זה שלמות של האסלאם. שהכל... הכל הוא הבורא, האלוקים הוא גדול. גדול הכוונה מכיל הכל. מה עם הבקשה האישית שלך? למה הבורא עשה אותך? איפה אתה בכל העניין הזה? אם הבורא עשה אותך כדבר פרטי, הוא התכוון למה שהוא עשה. אומר בעל הסולם, אסור לפגוע בחירות היחיד. איך פעם אמרה מורה, מנהלת בית ספר, לאשתי, היא אמרה לה, היא באה לדבר איתה על הבת שלי, והיא אמרה לה, מה, כולם אותו דבר, היא לא צריכה להיות חריגה מכולם, כולם צריכים להיות אותו דבר. באמת כולם צריכים להיות אותו דבר? סבתא שלי הייתה אומרת אחרת, אומרת, כל אצבע היא אחרת, אבל הם כולם קשורים לכף אחת, אבל כל אצבע היא אחרת. כל אחד אומר בעל הסולם,
יש לו את הייחודיות שלו. כשאתה מחנך, אתה מחנך את כולם אותו דבר? ודאי שלא. יש אחד כזה, יש אחד אחר. אבל כולם צריכים להגיע לדבקות בהשם. כולם צריכים להגיע לאהבה. בא רבי שמעון בר יוחאי ואומר לו, אם כולם יהיו אותו דבר, כולם יפעלו בסדר, ובאמת תהיה הרמוניה. אבל מה יהיה עם הייחודיות של כל אחד ואחד? בשביל מה הבורא ברא את שמעון שמעון ואת רובן רובן ואת צילה צילה? בשביל שרובן יהיה שמעון ושמעון יהיה רובן, וכולם יהיו שטנץ אחד? להכניס אותם למען מכונה כזאת ולעשות כולם שטנץ אחד? ילכו בתלבושת אחידה, וכולם יהיו מאוחדים בזה שכולם יהיו אותו דבר? כולם ילכו באותה אופנה וסדר להם את הראש, כולם יהיו מודרניים באותה מודה, אותה מודה, כולם עם חליפות שחורות? מה, לא? אמרו לך בשביל מוחאי, לא? מה, כל אחד דבר אחר יעשה? לא, לא, כן. אמרתי, אנדרה למוסיה, יהיה חטא העגל, יגידו אלה לוקחה ישראל. אמרו לו, תירגע, יש דרך. בא גילה לי אליהו, בוא תשמע. יש דרך. אומר לו, בניין שאתה אומר, עומד, אבל אינו עומד. עומד, בראש. אבל כשאתה בא להתפשט לגוף, אתה כאילו מבטר על הבריאה, אם אתה לא מתפשט לפרטיות הזאת. הוא עמוק וסתום בשם אלוקים, ועוד אינו נקרא אל עמיד אלוקים. אתה רוצה להגיד לי שיש פה אהבה? אין פה אהבה. המטרה היא לקבל את אור החוכמה, לקבל אהבה, לא לקבל רק אמונה. באמת תהיה אמונה שלמה, אני אאמין בהכל, לכאורה אני ארגיש שלם, אבל כשאני אבוא לפגוש בפרטיות שלי, הכל יתמוסס לי. הכל ילך לאיבוד, כי בסופו של דבר הפרטיות יתגלה. ואולי אפשר לא לגלות אותה, להסתיר אותה כל החיים, אומר אי אפשר. אי אפשר, כי בסופו של דבר, הנקודה הפרטית של האדם יתגלה, ואז הוא יכול לגלות אחרי 20 שנה, 30 שנה, שעשו אותו שטנץ דתי, או שטנץ חילוני, ופתאום הנקודה הפרטית שלו מתגלה ואומר, רגע, איפה אני בכל הסיפור הזה? מה, הבורא עשה אותי רובן סתם, או אותי שמעון סתם? אין לי משמעות לקיום שלי, ואז מה הוא עושה? הוא הולך לפרטיות הכי רחוקה שלו. ולא מעניין אותו שום דבר, לא דת, לא מדינה, שום דבר לא מעניין אותו, רק הפרטיות שלו. והוא אומר, אני רוצה להימנע מזה. באה היהדות ואומרת, צריך להימנע מזה. איך? אנחנו נחשיב כל פרט לפרט. מתנאי שנכליל אותם. אומר לו, דיינו שחסרות אותיות אלה, בהשם אלוקים. שם אלוקים זה לא רק מי. זה לא רק מי השם אשר ישמע בקולו. זה לא רק אני שומע בקול אלוקים. אני גם קיים פה. זה לא שהאישה צריכה להתבטל לבעלה, שהאישה היא אותיות אלה, היא לא צריכה להתבטל לבעלה ולעשות רק מה שבעלה אומר. איפה היא בכל הסיפור הזה? בסוף היא תתעורר, בסוף היא תתעורר, ותרצה להיות פמיניסטית, ותגיד, לא רוצה בכלל לשמוע בכל בעלי. בעלי לא קיים בכלל, שהוא יעשה מה שאני אומר לו, שהוא יהיה הפודל. ובסוף זה מה שקורה. בסוף האמונה הופכת להיות הפודל של המדע. בסוף האיש הופך להיות הפודל של אשתו. ברגע שהוא בא ורוצה רק להשתלט עליה, בסוף הוא הופך להיות הפודל. למה? כי זה לא הדרך של השתלטות של צד אחד על השני, של השתלטות האמונה על המדע, שהאמונה תגיד, יש רק אמונה, אין פרטיות, אין מדע. זה דרך לא נכונה. אומר ישי, רק מי רצה להתגלות ולהיקרא בשם אלוקים, השם השלם הוא גם אלה וגם מי, גם איש וגם אישה, גם אמונה וגם מדע, גם עולם הבא וגם עולם הזה. גם הכלל, אבל גם הפרט בתוך הכלל הזה. גם הנשמה שהיא כלל, אבל גם הגוף. לא נשמה בלי גוף. גם פנימיות התורה, אבל גם חיצוניות התורה. גם מה שאני מרגיש בפנים, אבל גם המעשה. אומר, שם הזה אלוקים מתלבש בלבוש יקר, המאיר שהוא אור חסדים. אומר, יש תיקון. קוראים לו לבוש יקר שנקרא אור החסדים. וברא אלה. הלבוש החסדים הזה, עולם שהוא אותיות אלה, כי העולם מציין את המקום של האלם, כי עמי זה אמונה שלמה. אבל האלה שבא להתגלות, זה נקרא עולם, אומר עולם חסד יבנה. יש מידה כזאת שנקראת חסד, שבא ומצרפת את כל
היחידים האלה שהמדע מייצג אותם כדבר אחד. כל התלמידים בכיתה, אני לא מבטר על כל פרטיות של כל אחד מהם בנפרד, אבל כולם יכולים להצטרף. איך? שכל אחד ייתן את הייחודיות שלו לכלל, אבל לא נבטר על הייחודיות שלו. שמעון ורובן וצילה ומותקה ויוחבת, כולם חשובים. אומר, מה, אתה תעשה פה בלגן. אני לא יכול ללמד כל אחד בנפרד. לא, לא תצטרך ללמד כל אחד בנפרד, אבל תוכל להביא את הייחודיות של כל אחד לכלל. זה קשה, זה לא פשוט. זה הרבה עבודה. אבל צריכים ללמוד לייצר את הכלל הזה. ואם לא נייצר את זה, ונוותר על הייחודיות, אנחנו בסופו של דבר נגרום למלחמות. שזה אומר בעל הסולם במאמר השלום, זה דבר עצום. אומר, אי אפשר לוותר על חירות היחיד. אי אפשר לוותר על חירות היחיד. מצד שני, אי אפשר שהיחיד, כל אחד יחיד יקבע מה שהוא רוצה. אבל אני ככלל אמוני לא יוותר על היחידים ויתחשב בהם. אני אבא, לא יגיד לילד שלי, אתה תעשה מה שאני אומר לך והכל יהיה בסדר. אני אנסה לברר מה הוא רוצה, ואת הרצון הפרטי שלו אני אביא לכלל. לא אני אביא אותו לכלל ואני לא אתחשב ברצון הפרטי שלו. וזה דרך אחרת של מחשבה. מאשר המחשבה השטנצית, כולם יעשו מה שנכון, וזה הכל. צריך גם את הייחודיות של כל אחד ואחד. ואז אם נעשה ככה, יעלו אותיות אלה בשם אלוקים, שנתחברו אותיות אלו באלו, דהן אותיות מי ואותיות אלו. ונשלם השם אלוקים. וכל עוד שלא ברא אלה, לא עלה בשם אלוקים. כל עוד שלא ישתמש בפרטיות, לא יהיה שם שלם. כל זמן שהאישה לא גם תבוא לידי ביטוי בזוגיות, לא תהיה אהבה. ואם אתה חושב שיכולה להיות אהבה רק בזה שאישה תלך אחרי בעלה, כמו בהתבטלות מלאה, אולי תהיה איזשהו יחד, יהיה איזשהו יחד, אבל היחד הזה לא יחזיק מעמד. זה טוב אולי להתחלה, בהתחלה שאישה מתבטלת בפני בעלה, אבל אז מה התפקיד של הבעל? דווקא לראות איפה הייחודיות שלה כדי שכן תפעל אותה. ואם לא, אז לא יהיה את יהושע, שהוא היחידיות הזאת, הוא מכניס את עם ישראל לארץ, לא משה רבנו. משה רבנו לא יכול לפעול את הכניסה לארץ. אי אפשר בלי יהושע. זה הישועה השלמה. לא צריך רק הצלה, המי זה רק הצלה. יהושע זה גם ארץ ישראל. זה גם ארץ, גם רצון. לא רק שמיים. השמיים, שמיים להשם, לבחינת מי ברא אלה. אבל הארץ נתן לבני אדם. ואלו שחטו בעגל, אמרו על סוד אלה אלוקיך ישראל. שואל אותו רבי אלעזר, רגע, אבל אנחנו ראינו שכשמשתמשים במדע, באייפונים, בטלוויזיות, באינטרנט, הכל הולך לדברים לא טובים. הולכים למדע, הולכים לעבודה, שוכחים את השם. הוא אומר, אל תדאג. יש לזה פתרון, אתה צודק. כשהולכים רק לדרך מדעית ושוכחים את האמונה, הכל נהיה הדבר הגרוע ביותר. אבל זה לא אומר שבגלל זה לא צריך להשתמש במדע, שבשביל זה לא צריך להשתמש באינטרנט או באייפונים. צריך, רק בתנאי, ויש פה תנאי ברור מאוד, שאתה יודע לצרף את זה לכלל. אם אתה לא יודע לצרף את זה לכלל, אסור להשתמש בזה. אם אתה יודע לצרף את זה לכלל, אוי ואבוי לך אם לא תשתמש בזה. הם חדו בחטא העגל, כי הם אמרו, אלה אלוקיך ישראל, הם אמרו, רק זה, רק המדע, הוא צריך להשתלט, רק האישה, היא צריכה להשתלט. כשהאישה רוצה להשתלט, זה הערס הכי גדול. כמו שמי שהולך אחרי אשתו, הולך אחרי באר שחת. אבל אשתי אמרה לי, מי שהולך, זה נראה בזוהר, זה כתוב בפירוש בזוהר, שהבעיה הגדולה של האדם שהוא הולך אחרי אשתו. אז מה, שהיא תלך אחריי? לא, היא לא כבשה. צריכים לייצר שיתוף. זה שאתה הובלת, אתה מנהיג בהתחלה את הדרך, ההנהגה שלך צריכה להיות כדי שהיא גם תבוא לבטא את הפרטיות שלה. ואם לא נתת לה מקום, היא תיקח אותו לבד. אבל אז אתה תהפוך להיות בבחינת פודל, ואז היא לא תרצה אותך בכלל. וככה זה קורה.
אם תסתכלו על העולם ככה, לאט לאט, אם הגברים לא ידעו לתת מקום לנשים, הנשים תשתלטנה על הגברים, ואז לא יהיה גם מקום לגברים, ואז גם לנשים לא יהיה טוב, וגם לגברים לא יהיה טוב. זאת תהיה התוצאה. נעבור לאות תו. וכמו דשתתף מי באלה, אחי ושמע דשתתף תדיר, וברז עדיי תקיים אלמה, ופרח אליהו ולא חמין עלי, ומיני ידנה מילה גאוקימנה על רזה וסיטרה דילה. עת הרבי אלעזר וכולו חבריה, וישתת חוקמי, פחו ואמרו, אלמלא להתינה לאלמה, אלא למשמדה, די. עוד תתווה. וכמו שנתחברו מי באלה, והיו לשם אלוקים, איך? על ידי לבוש יקר המאיר שהוא אור חסדים. מי זה אור חסדים הזה? אהבת חברים. אהבת הכלל מתוך הפרטים. ראיית הגינה בארוגותיה. בחינת הדעת השלם. מה זה דעת שלם? דעת זה לא מדע. דעת זה אפשרות לראות את הכלל דרך הפרטים. לא לראות רק את הכלל. לראות את הכלל דרך הפרטים. לייצר אהבה, לייצר כלל, לייצר קהילה כשיכולה לראות גם את הפרטים. להיות הורים שרואים גם את רצון הילדים במשפחה, ולא שהילדים רק עושים את רצון ההורים. אלא רואים את כל הקוליות, שמורה בכיתה רואה את הרצונות הפרטיים של כל תלמיד ותלמיד, ויודעת לראות את הכלל מתוך הרצונות הפרטיים של היחידים. זה כלל אמיתי. ואם לא כך, לא יהיה תיקון. זהו חסדים, כך השם מתחבר תמיד על ידי לבוש יקר המאיר. ובסוד זה מתקיים העולם. לא בסוד זה שלא יהיה, שהעולם יבוא לכלל ויהיה רק כלל. בזה לא יהיה עולם. בזה יהיה הסתרת העולם, או במונח פסיכולוגי זה תהיה רק הדחקה. ישנה אפשרות של מניעה זמנית עד שנייצר את המציאות שהפרטיות תבוא לכלל. שנראה את הכלל לפי הפרטים. לא בבת אחת מגלים את כל הפרטיות, אבל יש תפקיד לגלות אותה לאט לאט. צריך להיות מגמה לגלות גם את הרצונות הפרטיים שיבואו לכלל. אם יש רצונות פרטיים שלא יכולים לבוא לכלל, מוחקים אותם, לא שייכים למציאות. שזה סוד הכתוב, עולם חסד ייבנה. האלם שהם מזון, הם אותיות אלה, נבנה על ידי חסד. שזה נקרא אהבת חברים. ואליהו פרח, ולא ראיתי אותו. וממנו ידעתי הדבר. שמעתי על הסוד והאסתר שלו. מה אמר להם? לא מספיק אמונה, צריך אמונה ומדע. לא מספיק כלל, צריך גם פרטים. אהבה אמיתית זה לא רק נתינה, זה גם קבלה. רק צריכים ללמוד לשלב אותם. בא רבי אלעזר וכל החברים והשתתחו לפניו. דהיינו התבטלו בפניו. בחו ואמרו, אם לא היינו באים לעולם, אלא לשמוע את זה, היה די לנו. מה כל כך היה די לנו? כי שמעו בזה את כל האמת כולה. מה היא כל האמת כולה? שילוב בין הפרטיות לבין הכלל. שזה כמו שילוב בין הבריאה לבורא. כמו השילוב בין האישה לאיש. כמו שילוב בין הפרטיות לכלל, בין הגוף לנשמה. זה כל התורה כולה. כששומעים כזה דבר, אמת כזאת, האדם צריך לחוש, זה הכל בשבילי. מה עוד נשאר לנו ללמוד, אחרי שלמדנו את זה? למה אפשר לעצור פה את הזוהר? אומר, במאמר הבא, אנחנו נתחיל לגלות איך עושים את זה. מי זה השמיים וצבאם? איך בונים את הרצונות הפרטיים? איך מצרפים אותם לכלל? בהמשך נלמד מהמאמר האותיות, יש כל כך הרבה חסרונות, כל כך הרבה פרטים, איך מביאים אותם לידי כלל? איך אני יכול באמת לראות את הכלל דרך הפרטים? לפעמים אין לנו כוח אליהם, עוזבים אותם בצד את הרצונות הפרטיים. אבל יש דרך כן לעשות את זה, וזה נלמד בעזרת השם בשיעורים הבאים.